בלי עין הרע עליי. זה המשפט הראשון שליאם אמרה כשראתה את התוצאה של הרמת גבות. אז איך הכל התחיל? לינוי שלחה לי הודעה שהיא מוטשת מהגבות שלה. הגבות שלה דלילות ודקות, אבל היא פחדה מאיפור קבוע. אז ישר אמרתי לה, הרמת גבות זה הפתרון בשבילך. לינוי הגיעה אליי והתחלנו את הטיפול. ואנחנו מדברות ומדברות, ובין לבין גילינו שאנחנו נמצאות באותו שבוע של הריון. עכשיו תגידו לי שזה לא גורל. אני מסבירה לה תוך כדי הטיפול מה אנחנו עושות, למה אנחנו שמות ניילון נצמד. במהלך הטיפול אי אפשר לעצב את הגבות בעזרת שעווה, ואני בכללי בכלל אוהבת שעווה בגבות, אז הצבתי לה את הגבות בעזרת חוט ופינצטה, וכמובן בשביל למלא את החורים שבגבה, הוספנו גם לטיפול צבע, שיסתיר חורים לא רצויים, וממש ייתן אפקט של גבה מלאה. הגענו לסוף הטיפול ואני מסיימת אותו בעזרת סרום הזנה לגבות. תקשיבו, בתגובה כזאת אף פעם לא נתקלתי. נקרעתי מצחוק. תקשיבי, תקשיבי מאלף. אז אם את גם סובלת ממראה של גבות דלילות, הרמת גבות זה בול בשבילך.